טוב, שלום לכולם, לי קוראים שחר גולדברג, מאמן בשיטת קרוספייט. בנוסף לזה יש לי מרכז לכושר קרבי על שם אביב גונן כאן בפתח תקווה. מה שאני הולך ללמד אתכם היום זה איך לקפוץ על חבל. אז לפני שאנחנו לומדים לקפוץ על חבל יש כמה שלבים. נתחיל בשלב הראשון. השלב הראשוני זה אנחנו לא צריכים בכלל את החבל. מה שאני רוצה שתעשו זה פיסוק קטן ברגליים, ידיים לצידי הגוף, אוקיי? בצורה הזאת, לא להרים יותר מדי את הידיים. ומכאן מה שאנחנו הולכים לבצע זה קפיצות מהקרסוליים, זאת אומרת התאומים עובדים כאן חזק ולא מהברכיים, אוקיי? אני לא קופץ בצורה הזו, אוקיי? אבל הקפיצות רכות, אני לא משתמש בהמון כוח, זה הצורה, אוקיי? ידיים לצידי הגוף, זה הצורה. אנחנו הולכים לבצע את זה משהו כמו 30 שניות עבודה. לאחר מכן יש לכם, אתם יכולים אפילו לתת 15 שניות מנוחה, חצי דקה מנוחה, אבל לעבוד על זה הרבה פעמים, לפחות איזה 5, 6, 7 פעמים עד שאתם מגיעים בכלל לחבל. אחרי שבאמת הרגשתם שאתם עובדים נכון, שאתם לא מתעייפים, עובדים כמו שצריך, הגוף לא זז ממקום למקום, אנחנו לוקחים את החבל. לקחנו את החבל, אוקיי? פעם אני לוקח את שתי הידיות ושם אותם רק על יד אחת, אוקיי? אני מחזיק עם יד אחת. אני מבצע נדנוד עם החבל ומתחיל לסובב אותו כלפי קדימה. אפשר לבצע גם את זה בתור התחלה, רק לנתק את הידיים מהרגליים, אוקיי? להרגיש את העבודה של שורש כף היד. העבודה לא מתבצעת עם היד עצמה, אלא עם שורש כף היד. אחרי שאני מתחיל להרגיש שזה עובד והכל בסדר, אני מתחיל לקפוץ. כשהקפיצה שלי תתבצע ברגע שהחבל נוגע ברצפה. זה הצורה. בצורה הזאת אני מסונכרן. זאת אומרת שהחבל פוגע ברצפה ואני עולה למעלה. אתם עושים את התרגיל הזה פעם ימין, פעם שמאל. אתם יכולים לעשות אותו כמה וכמה פעמים. לפחות 5 פעמים ימין, 5 פעמים שמאל. ברגע שתעשו את זה נכון, אני מבטיח לכם שיהיה לכם הרבה יותר קל. אם באיזשהו שלב אתם מרגישים שאתם מפקששים, מחזור חזרה אחורה. אוקיי? כאן מדובר בהתמדה. בסוף רואים את התוצאות. השלב האחרון זה השלב שאני פורס את החבל, אחרי שעשיתי צד ימין וצד שמאל, אני תופס את החבל שתי אצבעות, אוקיי? האצבע והאגודל הם אלה שתופסים בסופו של דבר את החבל. שאר האצבעות בסך הכל תומכות. ומכאן מה שאני הולך לעשות, אני מותח את החבל על התאומים שלי, מבצע סיבוב אחד וקפיצה. חוזר חזרה. כמה פעמים כאלה. רק מרגיש שבאמת אני עובד נכון, גם כאן, לא לשכוח. אני עובד בצורה הזו ולא בצורה הזו. אוקיי, אתם סתם תעשו את הברכיים. אחרי שסיימתי, עובר לפעמיים. חזרתי כמה פעמים. סיימתי את זה 3. לאחר מכן 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אם עשית 10, אם עשית 10, כבר את יכולה או אתה יכולים לבצע 100, אוקיי? פשוט מאוד אתם כבר לא מתעייפים, אתם מרגישים נוח, העבודה צריכה להיות כלילה, אוקיי? לא צריכה להיות קשה. עבודה מאוד כלילה. ברגע שהצלחתם אתם יכולים לשלב כל מיני תרגילים, אם זה רגליים קדימה, רגליים בפיסוק, אוקיי? קפיצות. אם הגעתם לשלב, אוקיי? לבצע גם כן דאבלים, אז אין בעיה, בצורה הזו. אוקיי? זה הכל. אני מקווה מאוד שנתתי לכם קצת, בוא נגיד, פוש, איך להתחיל בכלל חבל. ברגע שמתחילים ומבינים, לעולם לא מפסיקים. זה אחלה תרגיל לקרדיו, עלייה של דופק, ואפשר לשלב עם זה המון תרגילי כוח. אני מקווה שנהנתם. אם יש שאלות, אתם יכולים להתייעץ איתי ואני אעלה לכם. ביי, להתראות.